אומר רש"י, יעקב אבינו לא הכריח את ראובן בנו אלא סמוך למיטתו. ראובן עשה מעשה שלא יעשה, בלבל יצורי אביו, נכנס לחשבונות של יעקב אבינו, איך יהיה, מה יהיה. ויעקב לא מוכיח אותו. אתה מוכיח אותו? שנים לפני מותו. ראובן היה אז ילד, מתי הוא מוכיח אותו? קודם מותו. אומר רש"י, למה? אמר יעקב, שמא ימוכיחנו עכשיו, התבייש ראובן, ומתוך הדבר הזה שהוא התבייש, הוא יעזוב אותי וילך אל עשיו אחי, וילמד ממעשה ויתקלקל, לכן הוא חיכה והמתין לו. אני שואל אתכם שאלה, באמת שאלה מלב אל לב. ראובן, ילך לעשיו, שבטי יה, מה אתה מדבר? לא הגזמת? אבל אם יעקב אבינו עושה את החשבון הזה, זאת אומרת שיש כאן חשבון. אם חז"ל למדו את זה, זאת אומרת שיש כאן חשבון גדול. ואם יעקב חשש לזה, זאת אומרת שזה יכול לקרות. אני שואל את עצמי, רבותיי, היום בימינו אנו, שיש כל כך הרבה עשבים ועשבים שותים בחוץ, ואתה יכול במילה אחת לחבר, או לעמית, או לשכן, או לבן, או למי שזה לא יהיה, אפילו לאשתך, או אישה לבעלה, הוכחה לא במקום, מילה מזעזעת לא במקום, יכולה לגרום ל... וינועו אמות הסיפים מכל הקורא, לזעזע את כל הבית ולגרום לשני להתרסק, והוא יישאר ממנו מאומה. ומי ייקח על עצמו את כל הבומבה הזאת? הוכיח, תוכיח את עמיתך, אבל ולא תישא עליו חטא. אומרת התורה, תדע, כשאתה מוכיח, זו מצווה. אבל דיר בעלק, תדע לך, שבמצווה הזאת יש גם מינוס. אם עשית אותה לא נכון, כל החטאים שזה יעשה בגלל התוכחה שהוכחת לא נכון, אתה מקבל אותם עליך. תזכור אותו. זאת אומרת, קל מאוד לזרוק מילים, לזרוק לשני איזה כל מיני רגבי אדמה, טיט, אפר ורפש, אבל תדע, מסוכן מאוד. יכולים לקלקל יותר מאשר לתקן, ואפילו בתקופתו של יעקב אבינו שעשיו הוא... מה הפירוט פתאום ללכת אליו? רבותיי, אני שואל את עצמי היום בימינו אנו, כמה צריכים להיות זהירים בכל מילה. ויעקב אבינו שקול ומדוד בכל מילה ומילה שהוא אומר. ראובן בכורי אתה כוחי וראשית עוני, יתר שאת ויתר עז, פחז כמים אל תותר, כי עלית משכבי אביך, אז חיללת יצורי עלה. אומר לו יעקב אבינו, תראה לך ראובן, אתה חסת על כבוד עמך, אתה אמרת מה פתאום? אבל היית אמור לדעת שאם אבא שלך עושה מעשה, זה רק על פי הגבורה, על פי השם. אבא לא עושה מעשים מדעתו. אמנם חסת על כבוד עמך, אבל תדע לך שהכל מדויק. ואפילו ליוסף יעקב אבינו אומר לו, אומר רש"י, שים נא ידך תחת ירחי, אל נא תקברני במצרים. אומר רש"י, אמר יעקב ליוסף, יודע אני שיש בלבך עליי, אתה כועס עליי, למה לא קברתי את אמא שלך במערת המכפלה? השארתי אותה בדרך, בעוד כברת ארץ לבוא אפרתה, למה? לא היה גשם, הכל היה בסדר, למה לא זכמת אותה אבא? זלזלת באמא שלי? אומר לו יעקב, אבינו, תדע לך בני שזה היה על פי הגבורה. רבותיי, תדעו לכם, כל מעשיו של יעקב אבינו, כל פרט מפרטי חייו, כל תזוזה, זה על פי השם יחנו ועל פי השם יישאו. אין תזוזה. אל תחשוב שאני אדם רגיל, בני יוסף, שהיה לי חשבונות חלילה. אמא שלך זה יקעקר את הבית, זה ירחל ממנו. אבל תדע לך דבר אחד, שזה היה לטובה. שכאשר לדבור הזרדן עם מח האסמו הרשע הזה, שר הטבחים יכבוש אותם, ויעשה צרות לעם ישראל, והם יעברו דרך המקום הזה, הם יעמדו ויתפללו, ורחל תעמוד בתפילה על בניה, כמו שכתוב בפסוק. רחל, קול ברמה נשמע, נהי בכי תמרורים, רחל מבכה על בניה, מענה להנחם על בניה כי איננו, ועל זה יש תשובה גם, מנעי קולך מבכי, ועינייך מדמעה, כי יש שכר לפעולתך, נאום השם ושבו בנים לגבולם. רבותיי, תדעו לכם דבר אחד, כל דבר ודבר שאדם עושה אותו בחייו, צריך להיות על פי השם יחנו ועל פי השם יספרו. בין אם זה, שכאלה קוראים לזה אינסטינקט רוחני, לאיזה מדרגה הם הגיעו שיש להם אפילו אינסטינקטים לא גשמיים ורוחניים. אני חושב שזה אינסטינקט חורני, לא רוחני, חורני, כן, שטויות והבלים,
אתה, אנחנו הגענו למדרגות של אינסטינקטים רוחניים? לא, אני. זה לא עובד כך. התורה שלנו רבותיי עובדת לפי קו של דרכיה דרכי נועם, וכל נתיבותיה שלום. יש אנשים לצערנו רבותיי, שנוטלים לעצמם שרביט של איזה עורכי דין של הבורא, ויכולים אפילו לשבת באיזה מסיבה משפחתית, ולומר לחברים שלהם או לבני המשפחה, אני יודע למה הייתה השריפה. הוא יודע למה הייתה השריפה, הוא יודע. הוא יודע. הוא מסביר להם שזה בגלל זה ובגלל זה. ועדה נכנס למקומות האלה, למחשבונות שמיים. למה אתה מסניע לך בני אדם? למה אתה נכנס לפינות האלה בכלל? מי ביקש ממך לדבר על זה? האם אתה הממונה לדבר על זה? האם בכלל אפשר לדבר על זה?